היום אני אשחק עם שיר, שיר עדיין לא שמעתי. אוקיי. וגם הוא עושה אפליקציה חדשה. יאללה, בוא נחכה. שלום לכם חברים, היום היום אני משחק עם תומר תגיד היי. היי. אוקיי, אז הפעם אני גם מצלם. זה פועל אדון עכשיו בדקתי יופי. אז כפי שאתם ראיתם בסרטון ששלחתי פעם שעברה אתמול, או שאתם לא ראיתם, בקיצור, לקחתי פרינצס ועשיתי דק חדש. לגמרי, עכשיו אני מבקש לו גריידר, כמובן. יש לי אותו ברמה 5 בגלל שאני לא ביקשתי אותו מלא. טוב, ביקשו ממני הרבה לתום, אז צרפתי. אז יאללה, היום אנחנו עושים את אתגר 3 הדקים, כן? אנחנו עושים היום אתגר 3 הדקים, נכון? מה זאת אומרת? אנחנו עושים 3 דקים ואנחנו מנסים אותם, אוקיי? רגע, קודם כל תבואו לי עם הדק הרגיל שלך. אני כבר הכנתי. כן, אני סתם עשיתי איזשהו דק. רגע, אתה תראה את הדק החדש שלי, בוא לי. לא שיחקתי מולך איתו לדעתי. אוקיי, יאללה. תראה את הדק החדש. רגע, אז יאללה. תומר, תלמיד. כפי שאתם רואים, אני לא מבין כלום בפרינצס. כרגע, אני גרוע. אני רוצה לראות אם... אני כרגע לא מבין פרינצס שזה... יש לך מזל. זה יכול להתקשח לך. תומר, תלמיך. אני לא עושה את החלק שלי. זה לא הדק שלי, אני סתם כאילו אתה רוצה להראות את הדק שלך. לא, זה לא רציתי. אז כבר כאילו, באמת, די, זה לא... אז כבר אני ספרתי, ככה הרסת. אוקיי, יאללה. שים דק. אני לא שם כלום. אולי. אני שמת. תומר, תלמיך את השיר. יאללה, דק טוב דק. אז אני מתחיל. איי, מה שמת לי? לא! רמה יותר טובה בהתחלה תעשה. די, מה יש לי? אני כנראה עוד לא רגיל כל כך עם הדק הזה. טוב, זה לא כנראה זה יכול. זה גרוע. לא, פשוט אני לא יודע מה יש לי עכשיו. אשכרה אתה שמת, אתה לא רואה כאילו שיש לי שניים. זהו, ניצחתי את תחליף. לא? לא ניצחת? כלום עוד לא בטוח עד שהכל יהיה בטוח. למה? מה? זה לא הולך על הפרינצס? מה? אני אפילו לא ראיתי את הפרינץ. זה כאילו הוא הלך
הוא כזה, לא יודע, הוא הולך בלי שאף אחד ראה, ואחר כך שבר את הבית. אני אפילו לא ראיתי אותו. טוב, בואו להיות פעם. אבל עכשיו, עקבתי שוצח אותך באמת. זה היה הדק הראשון שלי. בוא עכשיו נתחיל את האתגר, אוקיי? תשים דק. תשים את הדק ואני שם. אבל משני צדדים, אוקיי? אני באמת לא מבין מה היה לי עכשיו. אני באמת לא מבין איך זה קרה. אז אתה שם את הדק מהצד ההוא ואני מהצד השני, אוקיי? יפה, עלית רמה. מה, הם משחקים? היי. מה, הם משחקים בקלאש רויאל? עלית ארנה. לא פרינסס, מי נתן לך את הפרינסס? יאללה, תנצח אותי. אני אתן לך. נו יאללה, תנצח אותי. אין לי כוח. מה זה אנחנו כוח? אתה מדבר כאילו אני סתם. כן, כי אתה תנצח אותי. כי אתה יותר טוב ממני. נו, אתה אומר אין לי כוח. כאילו... קיצור, שים דק אחר. אין לי כוח כי הדק שלך גרוע. תשים דק אחר. הוא טוב. פשוט אני לא יודע מה היה לי עכשיו. וואו, גאון, באמת, גאון. אני גאון. מה? אני אקרא לעצמי גאון כל חיי. הוא לא אמר שזה במכה, הורידו אותו. להגיד לך למה אני גאון? לא, שכחתי כבר. שכחת? אז אל תשכח שאני גאון. לא, שכחתי לא משנה קיצור. תעשה זה, דק אחר במשחק הבא. אני לא אשים לך לגעת פה. למה? מה יקרה אם אני אגע? השתגעת. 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 יאללה, דק אחר. רוצה לראות הפעם איך אני באמת מתקלח אותך בקלי קלות. יאללה, שמת דק חדש? אחר? לא, עם הדק הזה עוד, נו. אוקיי, אתה עם דק אחד, אוקיי? עכשיו אני לוקח כוח כמו שאני במשחק אמיתי, כאילו אני במשחק אמיתי, וככה אני אצלך. כאילו אני לא מכיר אותך, יאללה. אני לא מכיר אותך, בלה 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 בלה. יאללה. תנצח אותי, כן? פיירבול, באמת. אתה מבין שמה שאני שונא זה פיירבול במשחק הזה. מי משתמש? אתה ארנה 8 משתמש בפיירבול. ארנה 2 לא משתמשים בדבר הזה, לא! אני אומר לי משחק טוב. רגע. הוא שובר לו? יכתוב לו מה קרה. הלו, תומר. מה? אני עושה עוד פעם סרטונים כי פשוט התקשרה אליי לצערי. אוקיי. אז הכל מההתחלה, כן? אני מתחיל לסרטון. שלום לכם חברים, היום אני כאן עם תומר, תגיד היי.
היי. אוקיי. והצלחת לשלישייה לא טוב שחור זה שתיים. כנראה כאילו זה שלי או מה? תשאר עם זה כזה? נו, תישאר, מה אכפת לי? טוב, חברים, כפי שאתם רואים, קיבלתי פרינסט והסרטון שלי, הראיתי לכם את זה, אם הסתכלתם עליו בכלל. בקיצור, עשיתי דק חדש עם והשארתי לי את הפלאז'נדרים גם שהם יהיו. אל תשים פיירבול, בבקשה. נו, באמת. זה מה ששובר לי את הדקים, פיירבול. אם לא יהיה למישהו פיירבול, אני שובר לו עם הדק הזה. זה סופר, ספק לא. זה רק טיפה באמת. זה. יש לך מחשיב לך. מה, לא היה לי? קיבלתי בארנה אחד. תעשי שלא. פשוט לא שיחקתי איתו. תעשי לך, עכשיו אתה מחשיב לך. אתה כאילו. לא דברים אחרים. כזה, נו, פיירבול, אל תשים. למה נשים פיירבול, תגיד? זה רבוי. מה זה המילים האלה שפרינסס אומרת? יאללה, פרינסס נגד... שיט, רציתי פרינסס נגד האלה. לא, נכון. יאללה, פרינסס, תמותי. זהו פרינסס יותר גרוע. לא, איך? היא גרועה. לא! לא, וואף. פשוט בכל שיודע להשתמש עם הדק. תמיד לומדים. האמת היא שרק אתמול שמתי את הדק הזה. אפילו לא התאמנתי איתו. היי, לא שמתי. אני הולך לך על ההתקפה. למה אתה שם עוד משהו כאילו? אני אומר לך, הלך לך ההתקפה כבר. אתה ממשיך לשים את זה, אתה ממשיך לעשות את ההתקפה. כן. זהו, עכשיו זה אומר לך זהו, הולך לך על ההתקפה? או שאתה עדיין רוצה להמשיך לעשות את ההתקפה? אני עדיין ממשיך. אין לי סיבה להפסיק. נגמרה ההתקפה. אין לי סיבה להפסיק. הנה, עכשיו אני אעשה מזה מההתקפה, אוקיי? תודה לך. עכשיו אני עושה מזה מההתקפה. לא צריך. בוא נראה. את ההתקפה שלך. מה לא? כל הוגן. המשכתי. כל הוגן. לא יודע מה יש לי נדק היום. פשוט, אני לא יודע למה עשית את זה. אבל בכל סיפור. כאילו אתה לא יודע לשחק. באמת. טוב, אני טוב איתו, אבל אני... אתה מסלזל בי כאילו יעני. אתה רוצה לראות מה אני אעשה לך עכשיו? בגלל הזלזול שלך? זהו, אני חורה אותך. מילים אחרונות שלך. מי מזלזל? עוד לא מזלזל. מילים אחרונות שלך. שלי, יעני. שלי? כן? שלך. כמעט. אז שלי, אוקיי, שלי. רואה שלך. חצוף. הייתי טוב, יאללה, אני אשים דקה שלישי. מגזרי. יאללה. יאללה, בארנה אחד. בוא נראה, אני שמתי ארנה אחד. כנס. רגע, אני מחליט דק עם משהו אחר.
עושה את הדק שהיה לי מלפניכם, כאילו, נו, אבל איך אני אסביר? אבל נו, אני אחליף משהו זה היה לי בסדר? זה ברור. עם הדק ששיחקתי איתך, אני קורא לו... האמת היא שלא יכלתי לשים אותו, אבל אם אני אשים את הדק איך שאני... נכון? עשיתי ארנה אחד מגניב. טוב, אני אסביר לך. זה דק הבניין. סוג של בניין אני אבנה עכשיו. למה שמתי את זה שם? דק של בניין. לא חשוב. המגדלים האלה. למה הוא לא עונה מלא? אני יכול, אבל לא לשים סתם שחקנים, אלא מבניין או משהו כזה. וואו! נכון, דק גרוע? הדק הזה רק שומר על הבניין שלי. בכלל לא, עם הדק הזה אני לא אשבר בית. הוא לא שובר. אין לו משהו עוזר חוץ מהסטייל. בדק הזה אין משהו שימושי. בסדר, וואי. חום מנצח קור, זה ידוע. עיני לייזר. יאללה. מכשפה, איזה שיקויים יש לך? אז יש לי רובה שיקויים. לא אמרת שיש לך את זה. לא אמרתי, למה לי להגיד? שאני אפסיד, אתה הרי תדע, תנצח אותי, אם תדע. יש לי שמירה פה, אבל גרוע. שמירה שלי גרוע, מה אני אגיד? זה מניאק. ניצחת. אני אשים עוד דק אחד ואני רוצה... זוכר שרצינו לעשות את המיני פקה נגד הפקה? את מה? מיני פקה נגד הפקה, זוכר? כן, אבל הפקה נצח אותו. אבל כאילו למיני פקה יהיה את הרמה יותר גבוהה. שם. מה? נו, אני שם. נו, נראה קיצור, אין מה לעשות. בוא לא נעשה את זה. אוקיי, אתה רשמת ברוסית? נו. לא רשמתי, זה פשוט אצלי ברוסית, אז רשמתי לבד כזה. הדק שלי לא יעבוד. אני אגיד לך למה עכשיו, תראה למה. רואה למה. שהוא יעבוד. מה אתה חושב? אני חושב שכן. הוא עבד. ראית איזה דק? שאני לא עשיתי באמת, מה נראה לך שאני באמת כאילו... הוג ראג'ה. הוג. הוג, אתה גרוע, הוג. בביתי הייתי שם את כל השחקנים שלי. אני יודע איזה לג'נדרים יש לך. כן. אני זוכר. וואו, אתה ענק.
ישמע, זה לא. נו מה? נו מה? מי שמספיק מספיק. הוגן? לא מדבר עליי עכשיו. מי שמספיק מספיק. למדתי שיטה, מה אתה רוצה? יש לי שיטה. אני, לא אכפת לי אפילו אם באים אליי, אני הכי... אני תמיד מנסה... מה? תומר, בא לך שאני אקנה תיבת אפיק? כן, אבל תצלם את זה עכשיו. הנה, וצפי, אמרתי לא, אני מתי שיצא לי כאילו תיבה או משהו. טוב, תומר, אני משחק עכשיו. רגע, תראו אותי בלייב. עכשיו אני משחק במתיק. טוב, זה לא בלייב, כאילו. תראו אותי משחק. משחק אמיתי, אתה מפצל. אני מודה בזה. עם הדק של הכדור אש. אני אשים לך ארנה 4. אני אהיה עוד מעט ארנה 5. עוד 2 ניצחונות על ניצחון אחד. רגע, אני אסתכל. נו, אתה בא? באמצע משחק. רגע.